אני מחזיק ביד אחת מהחפצים בשבילי מרגשים ביותר שמצאנו בעיר דוד. מדובר בחפץ שנותן עדות מאוד חשובה על הסיפור כזה חשוב בהיסטוריה של העם היהודי שאנחנו מכירים היטב מסיפורי חנוכה. ומדובר ברף גג עשוי קרמיקה. בחפירות חניון גבעתי בעיר דוד, בניהול של פרופסור יובל גדות מאוניברסיטת תל אביב ודוקטור יפתח שלו מרשות העתיקות, התגלו מספר רפי גג הקדומים ביותר בהיסטוריה של ארץ ישראל. אנטיוכוס מביא לא רק את הצבא שלו, אלא גם את התרבות שלו, ואת התרבות הזאת אנחנו יכולים לראות היטב גם ברפי גג. וזו עדות מדהימה על הנוכחות יוונית בירושלים, של אנטיוכוס הרביעי שכובש את ירושלים, וגם בונה את מצודת חקרא. כולנו שמענו מפי הגננת את הסיפור על יהודה המכבי שתיאר את המקדש, ולאור זאת אנחנו חוגגים את חנוכה. אנחנו מכירים מספרי מכבים ומיוסף בן מתתיהו סיפור מלא על כך שבעצם היוונים המשיכו לשלוט בעיר למשך 30 שנה נוספות, שמרכז השלטון שלהם היה במצודה מאוד מפורסמת שנקראת מצודת החקרא, ששלטה בירושלים. בגלל שהמצודה הזאת הייתה כל כך מפורסמת, ארכיאולוגים והיסטוריונים הפכו כמעט כל אבן בירושלים בניסיון למצוא איפה הייתה ממוקמת המצודה הזאת. בשנת 2015 התגלה הקיר שמאחוריי. דוקטור דורון בן עמי ודוקטור יאנה צ'חנוביץ הציעו שבאמת מדובר במצודת החקרא, שנדונה לאורך 150 שנות המחקר. הרעפים שאותם חקר פיליפ בעצם מאששים מכיוון חדש את אותן השערות על השחזור הזה של החקרא ועל ההצעה שבעצם היא עמדה פה במרכז עיר דוד, ושהקירות האלה שמאחוריי הם בעצם משתייכים לאותה מצודה. אז אותי זה מאוד מרגש, כי אחרי 2100 שנה אנחנו יכולים לחזור באופן מוחשי לאירועי חנוכה.